Hey, KBIA. KBIA. Ghost light of in the sky. And all funny and dinner, and da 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 מסתכל טוב, החלק הזה טיפה יותר רבה, תן לו עכשיו חימום טוב וסגור את העסק. לא קיררתי, התחיל להרגיש בכל זאת חום עובר. אין כמו החזקה ידנית, פשוט אין. אני לא רוצה להרטיב את הכפפה ואני אתפוס עם לקחת. איפה היינו? KBIA. KBIA. יהיה חימום אחרון או לא יהיה חימום אחרון? הקו הזה יפה מאוד, הקו פה פחות. KBIA, חימום אחרון. ממש עכשיו יהיה פטיש חופי של נתינת פרצוף. נפתח קצת מסגרת. ושרפתי חומר. ושרפתי חומר. ושרפתי חומר. לא סוף העולם, כי מצד שני הוא גם חם. השרפה הייתה קטנה ודווקא עוזרת לי בדימור. תסלחו לי הנפחים המסורתיים שאין לי מטר מתקפל מאלומיניום,
מה לעשות? ואנחנו על ידית של... מה? 40! די, we're talking. 40 ו... 41. ידית ארוכה לכל דבר. ארוכה, מסיבית, רובי יפה. טוב, זה מהבוקר. לאחר הצהריים איך יהיה להביא את החבר הזה? הוא נראה יפה. בלי פטיש משטח, ככה הוא יישאר. בלדי, בלדי. סוגרים את הבסטה לצהריים.